שלום לכולם. לא תוכננתי לדבר, אבל יש כמה דברים חשובים להגיד. הרי הבן שלי נרצח על ידי בדואי לפני 4 שנים, בדואי ישראלי, והמקרה של הרצח הזה והפיגוע הזה, כמו פיגועים אחרים שקרו להרבה אנשים על ידי מחבלים פלסטינאים או מחבלים ישראלים, זה מין טסט קסט שממנו הכל אנחנו מדברים ומבינים את התהליכים הגדולים, האסטרטגיים, האסטרטגיית על וההיסטוריים אפילו שקורים. בלוויה של רון אני אמרתי מה שהיה ברור לי מאוד, שמדינת ישראל על 3 הרשויות שלה לא עושה מספיק להילחם בטרור. לא הרשות השופטת, לא הרשות המבצעת ולא הרשות המחוקקת. ולא רק שהם לא עושים את זה מסיבות של שקט, של עצלנות, של חוסר יעילות, גם הן מפריעות אחת לשנייה. בייחוד הרשות השופטת מפריעה לרשויות אחרות, ובמקום שיש שיתופי פעולה וסינרגיה בין הרשויות, יש הפרעה וניסיון להשתלט על רשויות אחרות ולכפות עליהן את הרצונה, בייחוד מהרשות השופטת. וצריך להבין שהטרור ותומכי הטרור הם הסימפטום. זאת אומרת, הטרור היחידים שהיה מ-2015 של מחבלים פלסטינאים ומחבלים ערבים ישראלים, המקרה של רון הוא לא היחיד, היה את השוטרים בהר הבית, מחבלים באום אל-פחם, והיה עוד הרבה מאוד מקרים אחרים. הטרור הוא קצה הקרחון. מתחת לפני המים נמצאים תומכי הטרור וההסתה שנשענים על כל התובנות שאנחנו שמענו פה. ואם אתה לא נלחם בטרור ולא בתומכי הטרור, אתה מאפשר לכל התהליכים האלה שאנחנו רואים, המדינה, על 3 הרשויות שלה. עכשיו, מה אנחנו רואים פה באסטרטגיית העל של מדינת ישראל? אנחנו רואים את העם היהודי רב ומתווכח על שטויות, יחסית על שטויות, על דברים שוליים, וזה לא רק בשנים האחרונות של חוסר יציבות פוליטית מאפריל 19, זה עוד מלפני כן, זה עוד מהסכמי אוסלו, זה מאוד הגירוש מחבל עזה, זה או ויכוחים או התקפלות, או מהלכים חד צדדיים שפוגעים בנרטיב ובזכויות שלנו פה בארץ ישראל. והריבים האלה, וזה נובע מזה שמיום הכרזת המדינה וממגילת העצמאות, ככל שעוברים השנים, העם והמדינה מתנתקים ומאבדים את הקשר לדבר הזה. ואסטרטגיית העל של מדינת ישראל, שלדעתי זה החוקה הלא כתובה של מגילת העצמאות, היא כתובה, אבל היא יכולה לשמש כאן, מגילת העצמאות, פלוס תפיסת הביטחון וההיכרות של עם ישראל ושל כל המנהיגים בישראל, שהביטחון הוא הראשון בין שווים. חשוב כלכלה, חשוב חיים אזרחיים ובנייה ושגשוג, אבל ללא ביטחון לאומי, וללא ביטחון, שמושתת הביטחון לאומי ברמה שווה, ביטחון הפנים וביטחון החוץ, בייחוד לאור זה שבשנים האחרונות האיומים מצבאות זרים, צבאות אויב מבחוץ יורדים, ברמה שווה ביטחון הפנים וביטחון החוץ, אם לא יבינו אזרחי ישראל והמנהיגים שזה הדבר החשוב ביותר וצריך לתת לו תעדוף בתקציבים, באנרגיות, במשאבים, אז מצבנו יהיה גרוע יותר. ולצערי אני לא רואה את הסוף של עם ישראל, העם היהודי מתווכח ונלחם ורב, והמצב הוא הולך ומתדרדר. לא היה טוב לפני כן, אבל אנחנו רואים בממשלה החדשה שקמה, הכנסת גופים כמו רע"מ או מפלגות פוסט-ציוניות כמו מרץ, אנחנו רואים הידרדרות במצב, הידרדרות מהירה. מעבר לאסטרטגיית העל, יש לנו את האסטרטגיה של שת"פ בין משרדי הממשלה ובין הרשויות, דיברתי על זה, וגם בתוך הרשות המבצעת אין שיתוף פעולה. אנחנו מכירים את זה מהצבא, שאם אנחנו, כל אחד נמצא בבועה שלו, ולא, אז היחידה לא יודעת לבצע את המשימות כמו שצריך, או היא עושה את זה במאמץ מרובה, או מגיעה להישגים חלקיים בלבד. והשת"פ בין הרשויות, ובייחוד ברשות המבצעת, הוא דבר חשוב וקריטי, וחבל שהוא לא קורה. חבל שיש את ההסתכלות גם של בועה, כל אחד בבועה שלו, וכל אחד מסתכל, כל ארגון, מה האינטרסים שלי, ולא מבינים ברשויות ובכוחות הביטחון בתוך הרשות המבצעת, לא מבינים את התפקיד שלהם למען מדינת ישראל, למטרת העל, מה המשימה שלי ומה המטרה מעל, לא מבינים את זה. מערכת הביטחון, כולל צבא, כולל שב"כ, שמאפשרים את הפרצות בגדר המערכת ולכל ההקרנה הפלסטינית לתוך ערביי ישראל ומדינת ישראל.
והדבר הנוסף, כמובן, מעבר לאסטרטגיה, זה כמובן הפעולות בשטח שצריכות לעשות, והן לא נעשות מספיק טוב. אני העליתי רעיונות אולי לעשות רשות למלחמה בטרור, כי לקחת איזה סגן אלוף במילואים, שהוא ביועץ במל"ל, כותב כמה דוחות, וזה מונחים מדי פעם בישיבות קבינט, זה לא מספיק, אבל הפעולות בשטח חייבות לעשות, ויש פה המון המון רעיונות מצוינים שעלו, אבל לצערי אנחנו רואים שזה יהיה קשה מאוד לעשות, אם מה שקורה באסטרטגיה לא כל כך קורה. ואני, דבר אחרון, רוצה לקרוא גם לחלל הגדול הזה שנוצר על ידי עם ישראל ועל ידי המנהיגים שלו והמערכת הפוליטית. אני קורא לשת"פ בין הארגונים הציוניים. אנחנו רואים פה ארגונים כמו הביטחוניסטים, ואם תרצו, ואנחנו חלקנו גם מתנדבים בשומר החדש. כל הארגונים האלה חייבים, אותו הסתכלות שלי על האסטרטגיה ורשויות המדינה, גם לשתף פעולה ביניהם, לראות כל אחד, לפרגן אחד לשני, לסייע אחד לשני, כדי להגביר את הפעולות של האנשים בשטח. בהזדמנות זו, בקרוב, תרמתי ביחד עוד יהודי יקר לרחפן, לשומר החדש, רחפן אסטרטגי טרמי, ואנחנו נרצה להשיק אותו ולהטיס אותו בפתחת ניצן, האזוז, איפה ששם בעיות קשות של פגיעה בחקלאות וגם פגיעה בביטחון התושבים, ואני אשמח אם באמת מכל הארגונים יבואו, וכי יהיה הרבה מאוד פעולות, כמו שאם תרצו עושים בשטח, כמו השומר החדש, הביטחוניסטים, כדי למלא את החלל, אפילו במעט החלל הגדול שאנחנו נמצאים בו, כי כמו שנאמר, אנחנו בשעת חירום, אנחנו כבר בתוך המלחמה. תודה רבה.